שלום, זה יעקב קרוננברג from Jerusalem, והלילה אנחנו עושה שיעור שלישי בשיעורים על איך לפענח את ההורוסקופ. הלילה אני רוצה להמשיך לדבר על האופק, איך האופק 80% של ההורוסקופ, אבל אני אסביר אותו דרך נושא אחר. הנושא אחר הלילה יהיה כמה חזק הורוסקופ, כמה כל כוכב בתוך ההורוסקופ כמה חזק הוא. ואנחנו יודעים, יש לי מסורת שכוכבים שנמצא בבית ראשון, בית רביעי, בית שביעי ובית עשירי, הם עובדים, אם כוכב נמצא באחד מארבע ביתים האלה, הכוכב הזה עובד 100% של הכוחות שלו. אם הכוכב בבית שני, בית חמישי, בית שמיני, או בית 11, אז הכוכב רק עובד 50%. ואם זה בביתים 3, 6, 9 ו-12, אז זה רק עובד 25%. ואני רוצה להסביר את זה קצת. למה הכוכבים שבבית ראשון, רביעי, שביעי ועשירי, הם עובדים, הם כל כך חזקים. והסימה, התשובה זה פשוטה, כי הם עושים מבטים חזקים עם האופק. כן, כוכב נמצא בבית עשירי, עושה בדרך כלל מבט של 90 לאופק. אותו דבר עם בית רביעי. ובית השביעי עושה, זה מימור לאופק. ובאופק עצמו זה צמוד לאופק, אז כל המבטים האלה מאוד מאוד חזקים. ודרך אגב, הרוב מהם זה מבטים קשים. אנחנו עוד מעט יסביר את הסוד למה אלה עושים מבטים קשים. אז אלה זה באמת באסטרולוגיה זה הביתים הכי חשובים. בית הראשון זה בן אדם עצמו, בית הרביעי זה הבית שלו, הבית ההורים שלו, הבית שלו, בית השביעי זה בת זוגו, בית עשירי זה עתידו, המקצוע. אז זה הביתים החשובים, כן? וזה כל החיים בתוך העיקרים, בתוך הרבה ביתים האלה. אם אתה חושב על זה, מסביר באסטרולוגיה יהודי, אם אתה שים לב, בית כל בקבולה, את המספר של השלמה זה 10. כן? וגם באסטרולוגיה, אם אתה עולה קדימה, 10 ביתים זה השלמה של הבית של 10 ביתים אחורית. זאת אומרת, בית רביעי זה ההורים והג'נטיקה, התחילה של החיים. אם אתה הולך, זה נוצא את הבן אדם עצמו, בית ראשון. 10 ביתים מהרביעי, זה הבית הראשון. אבל זה עם הג'נטיקה טוב, ההורים טוב, הילדות טוב, הילד יוצא ישר וטוב, ואם לא, ההפק. ואם הבן אדם טוב, הוא יוצא את העתיד שלו. כעשר ביתים קדימה מהבית זה העתיד, המקצוע. ואם המקצוע טוב, זה מביא לו את הבת זוגתו. ואם בת זוגתו טוב, זה מביא לו בית. אין יישאר לבית, זה הסוד של, של מה הרבנים אומר, אין יישאר אלי לבית. כי אם הבית שביעי טוב, נוצא מזה
זאת אומרת האיש הטוב, זה נוצר שעשר ביתים קדימה זה הבית של בן אדם גר בו. וזה בית הרביעי, וזה נוצר לו בית. אז אין אישה, אלא בית. אוקיי, אז זה, אז עוד פעם אני רציתי לקשור את שתי הקדמות האלה של הכוח של הכוכבים שתלוי באיזה בית שהם נמצאים, זה קשור גם כן לרעיון של האופק. בגלל הם עושים, שהם במקומות האלה, הם עושים מבטים מאוד חזקים לאופק, וזה משפיע על הבן אדם מאוד. ואנחנו נמשיך פעם הבאה להסביר מה שהתחלתי פה, למה את הביתים האלה מבטים קשים. ותודה ששמעתם.